טוב, אז היה לי סיפור מטורף בקליניקה. לפני שנה פנתה אליי בחורה מהממת שהיא עבדה בתפקיד ניהולי בכיר ברשת מסעדות מאוד מאוד גדולה, והיא פנתה אליי כי היא רצתה לעשות שינוי בחיים שלה מבחינת העיסוק. היא הייתה באזור גיל ה-44-45, אם יחידנית, וגם הכאב הכי גדול שלה זה שהיא לא הצליחה למצוא זוגיות. אז היא פנתה אליי כי היא הייתה פשוט מיואשת, היא עברה המון מטפלים, המון יועצים פסיכולוגיים, באמת שכאילו הרגישה שאני הישועה האחרונה שלה. כשפתחתי את המפה הנומרולוגית שלה, גיליתי שבעצם היא נמצאת בעיסוק שלא ממש תואם לה, כי היא נמצאת בתפקיד שהוא מאוד מאוד דומיננטי ומאוד תובעני ומאוד זכרי וחומרי, ובעצם המספרים שלה מדברים על זה שזאת אישה עם הרבה מאוד יכולות של טיפול ורגש ועזרה לזולת. ואמרתי לה שאת פשוט חייבת לעשות שינוי בעיסוק, כי השינוי בעיסוק ישנה לך את התדר האנרגטי. אם את הולכת לעבודה ואת לא מאושרת ואת לא מרוצה ואת הולכת כבויה, אז איך את יכולה בעצם למשוך זוגיות לחיים שלך? והיא התקשרה אליי אחרי חצי שנה והיא אמרה לי, ויקי, מצאתי את גבר חלומותיי. והייתי פשוט עם צמרמורות, כי בעצם השיחת ייעוץ עזרה לה להגשים את מה שהיא הכי הרבה רצתה וחיפשה בחיים, זה זוגיות. כשאנחנו נמצאות במקום שטוב לנו ואנחנו מגשימות את הייעוץ שלנו, טוב לנו, אנחנו חוות הצלחה בכל תחומי החיים.